גדלה בירוחם וחיה שם עד היום, ביתם של זהבה ואמרם. מגיל צעיר הייתה מנהיגה ופעילה חברתית, וגם עבדה בעסק המשפחתי. בצבא הייתה מפקדת בחיל החינוך. 35 פעמים היא ביקרה במרוקו, והביאה לעלייתם של כמאה צעירים משם לישראל. יש לה שני תארים, ובגיל 35 הפכה לראשת המועצה בירוחם. ערב טוב, טל אוחנה, מה נשמע? ערב טוב, עדני יקרה. איזה כיף שבאת. לכבוד הוא לי להיות כאן. תודה, תודה. בואי נדבר רגע על מרוקו. מכל הזה, מרוקו. 35 פעמים, איך זה קרה? זה מתחיל אי שם אחרי השירות הצבאי. אני מגיעה לכנס שליחים גדול של הסוכנות היהודית. וכולם מספרים בהתרגשות על החוויה הציונית הזאת של לייצג את ישראל בתפוצות. ואני אומרת לעצמי, רוצה, אבל במקום שבו תמונים שורשיי. יהדות התפוצות חשובה לי, אני מרגישה שאנחנו מספיק חזקים עכשיו כדי להחזיר בחזרה, אבל במרוקו. וככה אני באמת מתהלכת בין הסוכנות היהודית לג'וינט, מנסה לשכנע אותם לשלוח אותי לשליחות במרוקו, כולם אומרים לי, אין דבר כזה, יש יהדות במרוקו, אין ציונות במרוקו, את לא יכולה לנסוע לשם, אבל תגידי לנו לאן את רוצה לנסוע, זו מפת השליחויות, אנחנו שולחים אותך. ואני אומרת רק מרוקו, ומתעקשת על החלום, מנסה ככה לארגן אותו עם אליאנס, רשת החינוך היהודית שכולנו מכירים ופעילה שם עד היום. ברגע האחרון בן דוד שלי נהרג באודו, והמשפחה נכנסת לטלטלה, ואני אומרת לעצמי, אוקיי, אני אחזור לשם, נדחה קצת את החלום. שנה אחרי שאני נבחרת להיות סגנית ראש המועצה, אני נוסעת לקצת חופש, להילולה של רבי דוד ומשה, א' חשוון, מגיעה אל הער העצום הזה, פוגשת שם צעירים יהודים, שואלת אותם, מה אתם עושים כאן? מה קורה איתכם? אז הם אומרים, באנו לחופשת סוכות עם המשפחה, אנחנו בישיבה יוניברסיטי בניו יורק, אנחנו בשטרסבורג, אנחנו בפריז. למה לא ישראל? והם אומרים, ישראל זאת ארץ של מלחמות. אנחנו לישראל לא מגיעים. היה שם צעיר אחד שהיה בארץ, קבענו שאנחנו נפגשים, ארגנתי שבת לכל מי שכבר היה כאן והגיע בשנים שלפני, מהר מאוד הבנתי שאני לא יכולה להתעסק רק בקליטה הטובה יותר אולי של מי שנמצא כאן, אלא לחנך לציונות. וכך הוקמה התנועה, נס גדול, לא יודעת להסביר אותו במילים, כנראה שיש משימה שאתה צריך לעשות בעולם. איך שהוא, כל מה שאתה צריך מתארגן. מדהים. מהצעירים, גאה בכל אחד ואחת מהם, גם משפחות. מאה נערים עלו, נכון? נכון, נכון, נכון. הרבה יותר מהם השתתפו בתוכניות של התנועה באותן 9 שנים. גאה במשפחה. את אומרת על הסכם השלום שנחתם עכשיו. אני גאה להיות העיר היחידה בארץ שחגגה את זה. 3 בבוקר, תלינו את כל העיר בתמונות המלך והדגלים. ב9 בבוקר כבר התפללנו יחד עם רב העיר את תפילת שואת המלכים. הבאנו את דור העולים שהצרפתית והעברית והערבית התערבבו לו, כי הייתה שם התרגשות מאוד מאוד גדולה. והם באמת סיפרו על החוויות שלהם, על הגעגוע שלהם לארץ הזאת, ברכו את חסן השני, המלך הקודם, ובאמת את התחושה שהיה להם טוב שם, אף אחד לא גירש אותם, אף אחד לא הראה איתם בשום שלב בהיסטוריה, הגעגועים לשכנים שלהם, לחיים המשותפים. אז הייתה ממש שמחה גדולה, שמחה גדולה, התרגשות. בסוף אנחנו מקיימים יחסים עם המולדת הראשונה שלנו, יחסית די הרבה שנים, אבל היכולת להכיר ביחסים בין המדינה, להכיר בציונות, להכיר במדינת ישראל, מבחינתי כדור רביעי, זו גאווה גדולה, ואני באמת סיפרתי שקיבלנו טלפון מאנשים שמקורבים לארמון המלך, שאמרו שעד אליו התמונות האלה הגיעו, אז זה שירוחה מובילה בחגיגות. מדהים, אני חושבת שזה תמיד מצחיק אותי, אבל שאומרים שמקורבים למלך. כי אצל המרוקאים כולם עבדו אצל המלך. אבל שר החוץ מתראיין לתאגיד השידור ומספר על זה שהם ראו את החגיגות בארץ ישראל, הם קראו אצלנו. יפה. אנחנו עשינו את שלנו. ברור, ברור. ואם אנחנו קצת מדברים באמת על השורשים, אז ספרי לי איזה בית גדלת בו. גדלתי בבית של אמא דתייה, אבא פחות, אבל מכורח הנישואים התחזק? לא התחזק, אבל קיים את הצביון שהיא רצתה בו בתוך הבית. לא מפסיד אף אפשרות ללכת לבית הכנסת, גם כשיורד גשם וקר מאוד, מבחינתו זה מפגש חברתי קהילתי, שהוא המשך ישיר לעובדה שאבא שלו היה שליח ציבור באותו בית הכנסת.
תמיד מפתיע אותי עד כמה הוא מחובר לשם ונמצא שם וחפץ בחוויה הזו. חינוך דתי, ממלכתי דתי, עד כיתה י' א', שם אני מורדת את מרד הנאורים הראשון שלי, ולמרות שההורים שלי סרבו, עוברת לתיכון המקומי, הממלכתי לא היה תיכון ממלכתי דתי בירוחם. כן, חכי, נגיע עוד לתיכון, אבל תספרי לי באמת ככה על האווירה בבית, איזה אווירה זאת, איזה... אווירה מאוד דורשת. כן? אבא איש עסקים, מאוד מצליח, אמא אשת חינוך, שעובדת... שאיפה למנהיגות, זאת אומרת, חינכו אותך למנהיגות? אני לא יודעת אם זה היה למנהיגות, כמו שהיה שם הדרישה מאוד מאוד גדולה לאחריות אישית, למצוינות מאוד מאוד גדולה. אבא הביא את המקום הזה, אמא את החסד, את הנתינה לאחר, את האחריות החברתית, את הערבות ההדדית, את השילוב של שני דברים שקיבלתי משניהם יחד, ואני מודה על זה ממש. כן, בטח, מתנות מאוד, מאוד חשובות. ומגיל מאוד צעיר את כבר התחלת לעבוד, מה הייתה העבודה הראשונה שלך? הייתי סדרנית מוצרים בסופרמרקט המשפחתי, בשכונה שבה גרנו. נראה לי שהייתי בכיתה ד', זה היה... כאילו לא רצית ללכת לשחק בגומי, בחבל? נמשכתי מאז לעולם המבוגרים, לתחושת האחריות הזאת, למישהו שסומך עליך, והתמכרתי לזה. כמעט כל רגע פנוי מאותה הכיתה ועד שהשתחררתי מהצבא, ביליתי בתוך העסקים המשפחתיים, הרבה ממה שאני היום. נבחרתי בגיל 34 לראשות העיר, אבל בגיל 26 להיות סגנית וממלאת מקום. הרבה מאוד מהכישורים שקיבלתי היו בזכות העבודות המזנמנות האלה בעסק המשפחתי. מדהים. ואת כאילו חיה חיים דתיים, איך את... חי חיים דתיים לגמרי, שבת, חגים, כשרות. כן, עד גיל מאוד מאוחר גם הייתי הולכת עם חציות. יש בי רוחניות מאוד מאוד גדולה, לומדת הרבה תורה. מתי החלטת שהחיצוני את משחררת אותו? בצבא. בצבא. בצבא זה היה הרגע. הייתי לומדת בבית ספר חילוני והייתי מתלבשת. ממש כאילו אני בבית ספר דתי על כל המשתמע. כשהגעתי לצבא הרגשתי שאני יכולה לוותר על הסממן הזה. חזרתי אליו בתקופה קצת יותר מאוחרת אחר כך ושוב. אבל אני רוצה לומר לך, עדן, כשוויתרתי על חלק מהסממנים החיצוניים, משהו ברוחניות שלי גדלה, זאת אומרת... דרש ממך בפנימיות. לגמרי, לגמרי, לגמרי. פתאום התעסקתי בזה הרבה יותר. מה זאת אומרת? את לומדת הרבה תורה. השבתות שלי... איך אני אוהבת, נו. השבתות שלי מלאות בזה. אני מחכה ממש להגיע לרגע הזה שהשבת נכנסת, כשאני ממש חותכת את העוגה שרק יצאה מהתנור. זה העונג שבת שלי. ואת הפוזים. ואז יש לי כמה ספרים של פרשת שבוע שאני מאוד מאוד אוהבת, גם של סיוון רהב מאיר, גם של שי פירון, גם של יעקב ורשבסקי, שהוא עילוי בחסידות, שאני קוראת את דבריו בשקיקה מאוד מאוד גדולה, וככה עוד כל מיני ספרים שאספתי בדרך גם בפסיכולוגיה יהודית. אבל אני רוצה לומר לך שבכל פעם מחדש אני מוצאת את עצמי בתוך הפרשה. כאילו זה מדהים, נכון? בת כל מין השמיים יורדת ומראה לי את לבתי השבוע, את האתגרים שפתאום השתקפו לי, מקבלת תשובות. מדהים. וזה נותן לי כוח עצום לשבוע שעוד יגיע. נכון, זה מסכימה איתך לגמרי. אבל בעצם רק בחמש שנים האחרונות את עבדת בשביל עצמך. עד אז, שנים רבות עבדת בעצם בשביל לחסות חובות של אביך, מה קרה שם? אז בעצם מפעל החיים של אבא שלי פושט רגל לפני למעלה מעשור. חוויית חיים מטלטלת שיש בה הרבה ניסים. נולדתי למציאות כלכלית מאוד טובה. גדלתי בבית שהיה בו הכל. חינכו אותנו תמיד לעבודה קשה, שום דבר לא מובן מאליו. אבל איכשהו באמת כשאני בשירות הצבאי, ההידרדרות מתחילה ומגיעה לסופה לפני כאמור כמעט 15 שנה. גם היום יש עדיין שערים שאנחנו מתמודדים איתם, אבל בעצם מפעל החיים הזה נסגר אחרי למעלה מ-30 שנה.
הייתי מחוברת אליו בלב ובנפש, כי עבדתי וגדלתי וצמחתי שם, ובעיקר אהבתי מאוד את האנשים שעבדו בעסק. וראיתי את אבא שלי, שהוא גיבור חיי, פתאום קמל, האיש הזה שהצליח להיות ממש בצמרת העסקית של מדינת ישראל, כשגדל בבית עני, וכל בקשתו הייתה להקים עסק כדי שאחים שלו לעולם לא יחוו מחסור. הוא גם צרף את חלקם לעבוד איתו, והוא באמת מצליח בגאונותו ובברכת שמיים גדולה להעסיק מאות אנשים, לפרנס אותם בכבוד עשרות שנים, עד הרגע הזה שבו הדברים קורסים. לי היה מאוד מאוד ברור שהתפקיד שלי במשימה הוא לא רק לדאוג לאחים הקטנים שלי, אלא באמת לסייע בכל דרך שאני יכולה לצמצם את החובות האלה, אולי להקל במעט על מסכת חיים הלא פשוטה שנגזרה עליו. וכך עשיתי, לא היה שום לבטים, שום שאלות, שום תהיות, זה היה נורא טבעי בעבורי, והייתי גאה שיש לי את היכולת לעשות את זה. זהו, אנחנו מאחורי זה, ברוך השם. ברוך השם. אבא שלי קיבל חיים מחודשים עם משמעות אחרת ובריאות איתנה, ואני באמת זכיתי לראות ניסים בחיים שלי בגיל צעיר, וזאת התודעה שאיתה אני מסתובבת בעולם. מדהים. מדהים, מדהים. איזה ילדה טובה את. מסתדלת. לא, לא, זו ילדה מאוד טובה. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים, תשארו איתנו. חזרתם אלינו, אני נמצאת כאן עם טל אוחנה, ראשת המועצה בירוחם. את יודעת, את אשת העולם הגדול, יש לך שני תארים, כושר מנהיגות מפותח, אמביציית, ובכל זאת את נשארת בירוחם. מה, כאילו היה מצופה שאת תגידי, אוקיי, יאללה, זה השלב לעבור למרכז, זה השלב לעבור, ואת שם. אני כל כך אוהבת את העיירה הזאת. כל סיפור המשמעות שלי פשוט קורה שם. אני יונקת מהשורשים. אמרתי קודם שאני דור רביעי בעיירה, סבתות הרבה שלי קבורות באדמה הזאת. היו לי הרבה מאוד הצעות, גם לפוליטיקה הארצית וגם דברים אחרים, ולכולם אמרתי, אני הכי מאושרת עלי אדמות, אין שום תפקיד אחר שאני אעשה, ויהיה לי את תחושת ההגשמה והאושר הצרוף הזה, זה תפקיד חיי. ואני ממש יכולה להסביר את זה במושגים מופשטים של ללכת מהמשרד הביתה ולפגוש את סבתא חוזרת מבית הקשישים, ואחר כך את החברים ככה מטיילים עם הילדים, כאילו כל מסכת החיים שלך, כשאתה בוחר בה כל יום מחדש, נמצאת. אבל באמת. זה לא גם קצת אולי פחד לשחות בבריכה של הגדולים, כי שם יש כבר קרישים, אולי את אומרת, טוב, אני פה עם הגיגונים, אני מסתדרת, שם זה כבר... לגמרי, תמיד הפחד הזה נמצא, התעמתתי איתו בפעם הראשונה בצבא, גם את וגם אני גדלנו במקומות קטנים, ולהגיע פתאום לצבא הגנה לישראל, ולגלות שיש 180 בנות בקורס משקיות הוד, משקיות הוראה, כולן בוגרות מדרשות, מכינות דם צבאיות ושנות שירות, אין לי מושג באמת ותמיד מה זה הדבר הזה, וטל אוחנה מירוחם, ואתה מתעמת לתוך האליטה של החברה הישראלית, ושואל את עצמך, האם אתה מסוגל, האם אתה יכול, האם אתה יכול להצליח רק בירוחם במקום הקטן שמנו באת, או גם בזירה הארצית? אני תמיד שואלת אותי את עצמי את השאלה הזאת, אבל יש לי עוד 8 שנים ליהנות מכל העושר הזה, לפני שאני אעבור הלאה. יש לי תחושה שגם שם יהיה בסדר. אני בטוחה. אבל אין לי ספק בכלל. לגמרי פחד שקיים. כן. טוב. ואת בעצם האישה הראשונה שקיבלה את התפקיד הזה בירוחם. נכון, הייתי האישה הראשונה בתור סגנית וממלאת מקום ראש העיר, וגם האישה הראשונה והצעירה כראש מועצה. ואני אומרת לכולם כבר למעלה משנתיים, שגם אחריי תבואנה רק נשים, זהו, תם עידן הגברים לרשות הפוליטיקה בירוחם. אני מרגישה שיש לנו יכולות מאוד מאוד מדויקות להשליחות הזאת. אנחנו בסוף אלו שצורכות את שירותי העיר הרבה יותר מגברים. אנחנו מעורבות בחינוך, בקהילה, ברווחה. חשוב לנו גם היבטים אסתטיים של העיר ולא רק. אבל היכולת להיות מעורבות בפרטים הכי קטנים ועדיין לחלום בגדול, זה יכולת אבולוציונית לגמרי שקיבלנו, אין אותה לגברים. ואנחנו גם מנהלות שיח אחר. אנחנו מצליחות לרתום אנשים. נכון. גם פנימה, גם מבחוץ. אני חושבת שמקומן של נשים שבוחרות, שרוצות
בגלל זה הגעת לפוליטיקה? לא תכננתי. לא תכננת? ממש לא. רציתי להיות אשת עסקים מצליחה כמו אבא. זה היה החלום. וואו. ומה שכבר ידעתי איך יקראו לחברת אוטובוסים שאני אקים, שתעבוד בצפון ותעשה שיתוף פעולה עם החברה של אבא בדרום, זה היו חלומות הילדות. אז איך זה קרה בעצם? איך בעצם, הנה את יושבת כאן כ... גדול ממני, אני אגיד שלכאורה צעדתי בכל השבילים הנכונים, הייתי יושבת ראש מועצת תלמידים, יושבת ראש מועצת נוער, אגודת סטודנטים, ועדיין זה לא היה בתודעה שלי. מיכאל ביטון קודמי בתפקיד, איש מדהים וגדול, פנה אליי בערב יום כיפור, ימים לפני סגירת הרשימות, ביקש שיבוא אליו, באתי בתלבושת המסורתית שלנו ביום כיפור, פיג'אמה, לא הבנתי מה הלחץ, יודעת, אנחנו כל כך בהכנות וכו'. והוא אמר לי, אני רוצה שתהיי מספר 2 שלי, בכי תמרורים שם. כן, חמודה. חרדה גדולה, התקפית. ואמרתי לו, אתה יודע, אני במלחמת הישרדות מבית, הדבר האחרון שאני ארצה לעשות עכשיו זה ללכת לדפוק על דלתות של אנשים ולבקש מהם לבחור בי. והוא אמר לי משפט אחד, זה הזמן שלך, את צריכה להחזיר לקהילה שגידלה אותך. חזרתי הביתה, פתחתי את הדלת, ראיתי את אבא שלי יושב בסלון בעוד יום קשה מאוד, ואמרתי, סיפרתי לו את הסיפור, ואמרתי, רק שיהיה גאה בי, אני אעשה זאת שירגיש שהחיים ממשיכים, אני מתפטרת יום אחרי שאנחנו נבחרים. אבל מאז אני במסע, מסע שהוא מסע של שיעור במידות. הייתי צריכה באמת באמת לצעוד בשבילים האלה, ולהבין שאני צריכה להיות מנהיגה של אנשים, ולא מנהיגה של משימות. כי זה הכי קל לי, אני רואה חומה, אני יודעת איך אני עוברת אותה, לא משנה כמה היא גבוהה. אבל את לא לבד, ואני לא לבד. חלק מקהילה. ואני צריכה להיות מנהיגה, ומה לימדו אותנו, האבות הגדולים שלנו, שצריך להיות מנהיגים שאשר רוח בהם, ושהם מצליחים, אפרופו פרשת ויגש, לדבר את הדיבור המדויק הזה ללבבות של האנשים. וזה לא היה קל לי, זאת לא הברירה הטבעית שלי, זאת לא תנועת הלב שלי. את סוליסטית, את זה, אני רצה, ויאללה. אני בודוזר, אני רצה, אני לא רואה שום מאמורה בדרך. ולמדתי שיעור במידות וענווה ובכבוד האדם והאמונה בו. אני עדיין משתפרת, אני חייבת עוד להמשיך בזה. אבל אולי דווקא אם את תלכי לזירה הארצית, הפוליטיקה הארצית, אולי שם כל מה שאת מספרת, התכונות היפות האלה, את חושבת שהם יתאימו לשם? אני חושבת שכשאתה קם בבוקר עם תודעה שאתה עושה משהו חשוב למען עם ישראל, ואתה באמת מקבל את הכלים להצליח במשימה הזו, אז אתה מתאים את עצמך לחוקי המשחק. היה לי נורא נורא קשה, הייתי יושבת בישיבות המליאה הראשונות עם התקפי חרדה. הייתי מחכה ממש כולי קפוצה שהמליאות תסתיים לה, ושרק מישהו בטעות לא יפנה אליי באיזו שאלה. ומנכ"ל המועצה, אחרי שהעברנו את תקציב העיר לפני שבועיים, אמר לי, את זוכרת את אחת היית במליאה הראשונה? את זוכרת את ממש את כדורי ההרגעה שהיינו צריכים לתת לך לפני שנכנסת? אתה מתחסן אל מול זה. בטח. אז כן. את מגדירה את עצמך פמיניסטית? לא. לא. לא, אני פשוט חושבת שהדבר שאני מאמינה ופועלת למענו, זה לתת לנשים להגשים את עצמן במה שהן הכי טובות בו. את המינויים הכי בכירים שלי הובלתי על ידי נשים. באמת מאמינה בהם, יותר נוח לי לעבוד איתן. אני מרגישה שהן מבינות את הקצב, הן הרבה יותר יעילות, וכאמור נמצאות בפרטים הקטנים ובדברים הגדולים. אני גאה בזה מאוד. את חושבת שההצלחה באה על חשבון החיים האישיים שלך? לא. אני חושבת שלא הייתה בי הבשלות והמוכנות והמודעות כדי להגשים את עצמי גם במישורים האישיים. תמיד התפללתי, תמיד קיוויתי, תמיד נורא רציתי שזה יקרה. אבל לא עשית שום דבר למען זה. עשיתי הרבה. לא החמצתי אף מפגש שביקשו ממני ללכת אליו, למרות שהיו רגעים שהייתי יוצאת והייתי אומרת, בורא עולם, מה זה הביסיונות האלה? אני כבר לא מסוגלת. תחסוך את זה ממני, לא יכולה יותר. אבל היום דווקא כי אני מרגישה שאני כל כך קרובה לרגע הזה, אני יודעת להגיד שכל דבר ביתו, ושהייתי צריכה לוותר על כל מיני מסכות ומסכים ששמתי על פניי, ושהרבנית אהובה צוקרמן המדהימה הצליחה לעזור לי
להבין למה צריך להיפטר מהם, זה הזמן להשאיל אותם ולהשאיר אותם מאחור. מדהים, לא הייתי יכולה לחשוב לרגע שהיה לך איזושהי מסכה עלייך, את נראית בן אדם כל כך אמיתי וכל כך מדבר מהלב, שאני לא יכולה לדמיין שהיית מדברת דיבור אחר. זה נראה לי משהו שזה את. כן, זה אני, אבל עדיין מילדות בסופו של דבר, אתה מאמץ לך איזה צ'קליסט של מה אתה מחפש. כן, כן, נכון. וברור לך שזה מה שאתה רוצה. כן, זה זה. ולא הצלחתי להבין שעד שהרבנית אהובה ואמרה לי, את מבינה שאת מתבוננת במציאות רק דרך המשקפיים של המעבר? משהו לא מעבר, את לא רואה אותו. אז זה נכון אולי לעולם היזמות שאת כל כך טובה בו, ולדברים הגדולים שאת חולמת לעשות למען עם ישראל, אבל בעולם הזוגיות זה לא רלוונטי, יש מציאות, וצריך נכון. להתבונן בה. נכון. והמשפט הזה שלה, כמו משפטים אחרים שהולכים איתי, עזר לי רגע... להסתכל אחרת. להתקדם. כי תראי, זה מדהים, את בת 36 וחצי, את רווקה, את מתגוררת ביחידת דיור אצל ההורים, אמא שמכינה לך ארוחות, אבל במקביל את מנהלת מועצה שלמה, אז איך את מזליחה לג'נגל את כל הדברים האלה? אני חושבת שהקרבה להורים, נכון. הרי בשביל שאמא תבוא ותכין צלחת, זה דורש ממך איזשהו להתיילד רגע, איזה כיף אמא תודה. ועכשיו שאת יוצאת החוצה, את כאילו אלן אלן, מה קורה? אני עכשיו מנהלת איזה. זה, והכל מתקיים בתוכך. אני רוצה לומר לך שההורים שלי, זה מקור ההזנה הכי גדול שלי. כשאתה צריך לדאוג לעיר שלמה, ומעשה השליחות שלי, הוא בסוף לצאת ב-11 בלילה מהמשרד ולראות אדם שמחכה לי כל יום באופן קבוע מחוץ לספסל שם, והוא צריך אותי במפגש עם עיניים מוארות, ואני מזכירה לעצמי, את נבחרת למענו ולא רק למען החלומות הגדולים שלך. וכשהעול הרגשי הזה, שהביטוי לו הוא באמת דאגה לכל כך הרבה פרטים, וגם לדברים עצומים שאתה צריך להילחם עליהם כל בוקר מחדש, ואתה הולך צעד קדימה ועשרה אחורה, ואין לך פריבילגיה להתייאש, אתה צריך שמישהו ידאג לך. נכון. והמקום הזה שאימא שלי, שבאמת אין לי מילים להודות לה, שהיא כל היום חושבת עליי, בתוך זה שהיא עובדת 12 שעות ביום, ורצה בין משמרת למשמרת להכין לי את ארוחת הצהריים שתחממת ליבי, אז זה הרבה יותר מהצורך הפיזיולוגי. זאת הזנה רגשית מאוד מאוד גדולה ששנים כבר קורית. צריכה אולי להתחיל להיפרד ממנה, לא בטוח שאני יכולה. אני מבינה אותך. גם אם יש לי את הגר על ידי, הייתי נופלת בזה גם. עם ילדים, בלי ילדים, זה לא קשור. זה משהו רגשי באמת. לגמרי. אבל מה אם זוגיות תדרוש ממך בעצם להוריד קצת הילוך מהעבודה, ואת בעצם עוד כל כולך אש למען עם ישראל, כמו שאת אומרת, זאת תהיה, עלולה להיות בחירה לא פשוטה. אני חושבת שהאדם שאני אקים איתו את ביתי, יהיה אדם שיבין מראש שזאת התשוקה שלי, שזאת הבערה שבי. ומתוך כך ברור שיווצרו איזונים, כי אני עדיין מרגישה שהשליחות שלי חסרה כשאני לא אימא לילדים. איך אני אלמד פשרה מהי? איך אני אלמד את אמיתות החיים המשמעותיות והעמוקות, כשעוד לא הגשמתי את עצמי ולא הפכתי להיות את תפקיד חיי ולהיות אימא. ובדרך לשם אני מניחה שאני אלמד שאפשר לעשות דברים אחרת ממה שעשיתי עד עכשיו. מחכה להיות שם, יודעת שיהיה לי קשה, אני צריך להילחם בטבע שלי, אבל אני אקבל כל כך הרבה מזה שנראה לי שאני אצליח. תצטרכי להילחם בטבע? כן, כי בסופו של דבר ילדים צריכים גם אימא. אי אפשר להגיע לקרוא סיפור ולהשכיב אותם לישון. הם צריכים אימא שתהיה שם בשבילם. אני בטוחה שיהיה אבא מדהים, שיקח אחריות ויעזור יותר, ועוד כל מיני אנשים שיהיו סביב. אבל בסוף יש לנו תפקיד מאוד מאוד ברור כאימהות בבניית העיצוב הרגשי, הערכי של הילדים. ואני רוצה להיות שם באמת. קראתי את הספר של דפנה מאיר, זיכרונה לברכה, שסיפרה על באמת... על החוויות שלה כאחות בסורוקה שגידלה לא מעט ילדים, ואיך היא הייתה מגיעה מהמשמרות ומג'נגלת, ומשהו ממנה נשאר איתי בנחישות הזאת, לעשות, גם אם זה מעט, אבל איכותי וטוב, לא לוותר על זה. השבת גם מאוד עוזרת, שיש פתאום את הרגע הזה. ברוך השם, שנולדנו למציאות שאנחנו שומרי שבת, לא יודעת אם הייתי מצליחה לאמץ את זה בגיל יותר מאוחר. וואלה, וואלה, אפשרי. אני מעריכה מאוד. אפשרי, אפשרי. כשאתה רואה את האמת, אתה רואה את האמת. אז מה בעצם את עושה למען כל הילדים וכל הרצון הזה של באמת להיות אימא?
אז באמת בתקופה האחרונה החלתי בתהליכים של שימור הפוריות, שרב מדהים בירוחם שנקרא הרב אודירת, והוא עובד במכון פועה, מכון הלכתי שמלווה נשים בכל מיני צמתים של החלטות, והוא סיפר לי על פסק ההלכה, שבאמת מעודד נשים דתיות ולא רק, לשמר את הפוריות שלהן, לא לוותר על הזכות שלהן להיות אימא. לקח לי קצת זמן להתבשל עם זה. שמחה מאוד שנעניתי לדחיפתו, כי גיליתי שאני באמת צריכה לעשות את זה. ומאז אמרתי לעצמי שאני אפעל למענה של כל אישה שתיקרא בדרכי, שנמצאת בשאלה, בהתלבטות, בקושי, באתגר, אל מול מערכת הבריאות, אל מול העניינים האישיים שלה, ועודד כמה שיותר נשים לעשות את זה. משהו במיצוב החברתי שלנו השתנה, אנחנו הרבה יותר מגשימות בחוץ ממה שהיה בעבר, ולצד זה אנחנו צריכות לזכור שאפשר, והטכנולוגיה והרפואה המתקדמת בארץ ובעולם בכלל, מאפשרת לנו לא לוותר על הזכות להיות אימהות, אנחנו רק צריכות לעשות כל מיני דברים בדרך לשם, אז אני באמת שמחה שהתחלתי. אשרייך. את יודעת, אני יושבת איתך פה כבר עוד מעט, לא יודעת מה, חצי שעה, משהו כזה, ואנחנו מדברות, ואת מאוד, מאוד, יש בך משהו מאוד כזה מחושב ורשמי, וזה, איפה הרגע הזה שאתה אומר, טוב, יאללה, די, עזבו, אין לי כוח, איפה זה, זה קורה לך? יש לך את זה? יש רגעים קטנים במהלך השבוע, שאני קופצת לחברים, או בשבת, שאני לא מוכנה להיפרד מהפיג'אמה, לא משנה מה יקרה, שכן, שאני באמת מורידה... יוצאת מהמשבצת המחייבת הזאת, זה משבצת מחייבת. כן, זאת משבצת מחייבת, אני חושבת שתקופת הקורונה, לצערי, גרמה לכך גם שלא היה הפסק, גם בשבתות וגם בחגים, היינו צריכים לנהל את המערכה הזו, מחכה ומתפללת מאוד שזה יהיה מאחורינו, והתפללתי וחיכיתי לשבתות שלי שהטלפון נסגר ושאני ממש 25 שעות ברשות עצמי, כן, אבל שמה את קצת מחזירה לעצמך את לגמרי, לגמרי, לגמרי את הזמן שלך, מקבלת את כל הכוחות שאני צריכה לשבוע שעוד ייפתח. טל, היה לי מהמם, ואני מחכה לראות אותך, כי צריך עוד אנשים כמוך עם לב כל כך טוב ובמקום הנכון בפוליטיקה הישראלית, אז תסיימי את מה שאת צריכה לסיים שם, ויאללה, תעברי בבקשה לברכה של הגדולים, קיבלת מתנות גדולות, באמת נהניתי מאוד, תודה רבה לך שבאת אליי לתוכנית, תודה ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, ושיהיה לנו לכולם לילה טוב.